שלום, שלום לכם, ברוכים הבאים לסריה נוסטרה הפודקאסט של הליגה האיטלקית. אנחנו כאן, מוטי וניר, שלומי דניאלי. שלום, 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 ראיתי, כן, יפה מאוד. יפה. אחד מחייך, אחד לא. יפה. אולי פעם אני, אתה תהיה מאמן, אני עוזר מאמן. אתה יודע איך אני יכול לעזור לך? לעזור לי להיות מפוטר. מהר מאוד. קצר לך את ה... כן, את הטליך. כן. טוב, אז אנחנו עם סיכום המחזור השלישי בסריה A, ומאז תחילת העונה התוצאות זורמות אלינו בצורה הכי יפה שיש, בצורה הכי מפתיעה שיש. המחזור הזה, אתה יודע, הפגיש הרבה קבוצות, בוא נגיד גדולות אחת מול השנייה. היה לנו את אינטר ואטלנטה כן, עם 4-0, והיה לנו uh, יו ורומא 0-0, והיה לנו גם מילן לציו עם uh, 2-2. נכון, נכון בהחלט. אני חושב שכשמסתכלים על הטבלה... אז, אז, אז בעיקר אתה רואה איך העונה הזאת קצת התחילה בצורה משוגעת, כי אתה יודע, במחזור שלישי, בדרך כלל הטבלה כבר ככה מתחילה להסתדר. מתחילה okay. לטזן, הגדולות למעלה, הקטנות למטה, הבינוניות באמצע, <laughs> זה מקבל את הצורה שלו. נכון לרגע זה, אם אנחנו מתחילים עם הטבלה, כן. Okay. אז בסדר, יש לנו מקום ראשון, שני, אינטר ויובל, שזה לא מפתיע, זה ציפינו. ואז אתה מתחיל לחפש גדולות, אתה מוצא במקום השישי את נפולי, שהתאוששה קצת. במקום השמינית, לאציו, וזהו, כולם נעלמו. כל השאר למטה. במקשים. כל השאר למטה, כשאני חושב שהשיא, עוד פעם, היא לא, היא לא גדולה, אבל היא אחרי עונה גדולה, אז אתה מתייחס אליה ככה, כי גם קבוצת ליגת אלופות, בולוניה, שכרגע במקום השמונה עשר, שני מקומות מה, ממקום אחרון, okay. עם שתי נקודות בלבד ופתיחת עונה איומה. זה, אבל גם אילן ורומא בפתיחת עונה איומה, אבל אנחנו רומה, נרחיב, נרחיב על זה. אפילו אטלנטה. גם, גם אטלנטה, לא לא בגמגום. היא לא איומה, אבל היא בגמגום. היא עם שלוש נקודות מתשע, זה, כן. זה... זה... זה לא אטלנטה. <laughs> טוב, בואו בוא נתחיל לחלק פיצות, אה, בכל זאת. כן, דווקא היה לנו ככה, בגלל שהמחזור היה די סולידי, אז לא היו פה יותר מדי דברים גדולים. כן. יש לנו את ורונה, שעושה ניצחון ענק בגנו אחרי שהיא כן. הפסידה בבית ליובה, ובכלל, יש לה שש נקודות משני משחקים, היא גם ניצחה במחזור הראשון את נפולי, 3-0, נכון. אז עשתה ניצחון יפה. אני מכניס פה לפיצות כן. קבוצה שהפסידה. שזה... שתקבל מה... פיצה? שהייתה מועמדת. וואו. וזאת פארמה. ואני אסביר לך למה, אוקיי. כי זה היה משחק מטורף. היא הובילה 1-0 בנאפולי, היא כמעט עשתה 2-0. היא שיחקה בצורה מושלמת, והמשחק הזה התבלגן. זה בסוף הפך לאחד אה, המשחקים הגדולים. אנחנו נדבר הגדולים, על זה 40 50 דקות. אבל פארמה הייתה מועמדת למרות הפסד. אה, אינטר, עם ניצחון אה, ענק על אטלנטה אה, 4-0, חלק בבית, כן. אבל בסוף, טורינו. תורנה יוצאת לוונציה, מנצחת שמה אחת אפס, יש לה שבע נקודות, היא מקום שלישי, פתיחת עונה פשוט מדהימה. אבל אני חושב שהיא מקבלת ממך פיצה פחות בגלל הניצחון עצמו, אלא מצטבר. כן, זאת אומרת, כן, נתת כן, לה פיצה מצטברת. תראה, קודם כל, זה ניצחון קשה בחוץ על וונציה. כן, אבל הניצחון אבל... עצמו הוא לא היה מטורף. הוא לא היה הפתעה. לדעתי היה... אתה... אתה התרשמת מזה <laughs> שזה כבר מחזור שלישי. היא ניצחה שבוע שלישי. לפני זה את אטלנטה, היא עשתה במחזור הראשון 2- נכון. היא מגיעה לה, השחקנים מגיע... שלה עבדו קשה, מצטברת. מגיעה להם פיצה. פיצה אז מצטברת. אז אה, תורינו... אה. אה, מי, מי, מי מנקה את השולחן? מנקה, היו לנו ככה, פיורנטינה, שנכשלת Oho. עוד פעם בבית עם 2-2 מול מונזה בלי ניצחון, שלושה משחקים, שלוש תוצאות תיקו. אה, גנוע, עם ההפסד המפתיע, בעיניי זה הפסד מאוד מאוד מפתיע בבית ל... לוורונה. לוורונה, רק בעניין של גנואן, נציין שקאסה שלנו, שדיברנו עליו בשבוע שעבר, ואמרנו, יגיע, ייקח זמן, היה בסגל. בסוף היה בסגל. היה בסגל, ישב על הספסל, לא שותף, אבל כל הכבוד כבר היה בסגל. בולוניה, ששוב נכשלת אחד-אחד בבית עם אמפולי, עדיין לא מנצחת העונה, בסך הכל שתי נקודות. אטלנטה... זוכה לנקות <laughs> שולחנות. זה נדיר, כי בעונה שעברה היא בכלל לא הייתה בקטע הזה. אתה אמרת לי בשידור, בדקה 15-20, תשמע, הטלנטה נראית כמו לצ'ה, ואמרתי, <laughs> רגע, לאט לאט, זה, זה השתנה, זה לא השתנה, היא, היא נראתה רע מאוד. אני אומר שהיא נראתה סלרניטנה, לא לצ'ה <laughs> אפילו. קיבלה 4-0 חלק מהטלנטה, מאינטר, וזה עוד אחרי שהיא הפסידה שבוע לפני זה בטורינו. נכון. <laughs> <laughs> אז צריך להעיר אותה עם איזה יום של ניקיונות במסעדה, אז אתה לאנטה... אין לו עבודות ניקיון כדי לחזור לגילים. וגספרני יפקח על זה, הוא לא יישב בבית, הוא יצטרך להיות במסעדה. ולפקח על הניקיון. זה מוביל אותנו לפרס השלישי שיש לנו, אוטומטית, לקינוח של השחקן המצטיין של המחזור. גם פה זה הלך איפשהו למצטבר, כי בשבוע שעבר התלבטתי לגביו, ואני... נדבר על וניה, וניה מלינקוביצביץ', השוער של טורינו, שבמחזור הקודם הוא היה מועמד כי הוא, הוא, הוא לקח פנדל בדקה 96' והעניק בעצם ניצחון כן. לטורינו על אטלנטה, עצר לפאצליץ' נכון. את הפנדל, אבל אז הוא לא זכה, ובסופו של דבר את, במשחק בוונציה הוא נתן הצגה, הוא לקח שם 3-4 שערים בטוחים, הוא היה חתום על ה-1-0 הזה, אז שבועיים ברצף מביא נקודות לטורינו למקום השלישי. וניה מלינקוביצביץ', האיש של uh, טורינו, הוא סרבי אבל הוא האיש של כן, טורינו. אני, אני אגיד לך משהו, אני חושב ואנחנו... שגם לך יש נקודות בהצלחה של וניה. אני ראיתי אותך עומד לידו על הדשא ביורו, ולחשת משהו באזור לא שלו, לא לחשתי, או הוא, שסתם נבהלת ממנו. הוא, הוא ראה כמה אני קטן, <laughs> וזה, <laughs> לא אתה <אומר>, לא... לו... <laughs> <הקטורל laughs> אני הולך לעונה גדולה. יפה, אז וניה מלינקוביצביץ' מקבל ממך את הקינוח, ובגלל שאתה... חוץ מפיצות, אתה לא יודע לעשות עוד דברים, אז לקינוח אני... שלחת לא, אותי אני להביא. לא, אני יודע, אבל אני מתעייף, אני אחרי מתעייף. מנות ראשונות, הפיר, מנה כן. עיקרית, אני משאיר לך את ה... טוב, אתה. אז, אז הבאנו קינוח של טורינו. כן. טורינו נמצאת באזור שקוראים לו פיימונטה, והקינוח הוא מאזור פיימונטה. לקינוח שלנו קוראים איל בונט. זה. מי שיכול לראות אותנו, זה. זה עשוי מביצים, סוכר, קקאו, חלב וליקר, ועכשיו אני אספר לך משהו על זה. יש פה הרבה דברים דיאטטיים. בגדול, מנת בריאות. מנת בריאות. כן? אני אגיד לך משהו לספר לך עליו. זה מנה עם 14 מדבקות אדומות. בדיוק. זאת מנה שקוראים לה בונט בונט בניב של פיאמונטי, בניב הפיאמונטזי. זה אומר כובע. למה כובע? כי זה כאילו הקינוח האחרון. אתה כאילו אוכל את הקינוח, שם את הכובע והולך. יפה. אז זה נקרא קינוח כובע. יופי. אז וניה, אז וניה, אנחנו מסירים בפניו את הכול. לגמרי, וניה, כל הכבוד. אמ, עכשיו הגענו לחידה. עכשיו okay. הגענו לחידה, והפעם החלטתי שהחידה תהיה על uh, רומולו לוקקו. כן, אבל אדם, תשמע, חזר אלינו אחרי כמה, שבועיים, שלושה שלא היה באיטליה. היה כזה באוויר בין קבוצות. כן, אחרי קיץ ש... כן, לא יד שלא ידענו פה, או אם שם, פה, או שם, כן. אבל חזר עם, עלה מהספסל, נתן גול. מגיע לו לרומלו לוקקו, אז זאת החידה שלנו, בוא נשמע מה אנחנו לא יודעים על רומלו לוקקו. אחד, האם אשתו אדולפין נמוכה ממנו בכמעט מטר, הוא מטר תשעים ואחת, ואדולפין מטר חמישים וארבעה, וכשהוא הגיע לנשף סיום העונה של אינטר, אחרי האליפות, uh, השומר לא רצה לתת לאדולפין <עכשיו> להיכנס, <עכשיו> כי אסור להביא ילדים, וחשבו שזאת הבת שלו, הוא נאלץ לחזור לח... לרכב, להביא תעודת זהות, זאת אומרת, היא... ולהראות שהכל בסדר. שתיים, יכול להיות שהבן אדם חולה על מספרים. לילדה הראשונה שלו, שנולדה בלונדון, כשהוא שיחק בזה, הוא קרא סבן, ולילד הקטן שנולד במילאנו, הוא קרא אוטו, שאוטו זה, זה שמונה. שלוש, אולי בעצם הסיפור, הוא סיפר ברעיון שהוא גדל במשפחה ענייה, לא היה כסף, היו ימים שהוא היה הולך לישון רעב, מפה לשם... הוא נאלץ לעשות תורות עם אבא שלו על הנעליים. ונגיד הוא היה לוקח את הנעליים, אבא שלו היה הולך לעבודה, לוקח את הנעליים, היה חוזר עוזר... מהעבודה, נותן לו את הנעליים, שהוא ילך. בגיל 13, ועם זה היה הולך לשחק, אתה יודע, בילדים א' של שמה, ונתן מלא גולים. בבלגיה הנעליים. זה בטח. באנדרלכט, כן. והדבר הרביעי שיכול להיות על רומו לוקקו, זה שבתוכנית הרדיו... של פאולו מונטיארי ברדיו שנקרא רדיו איטליה, מתחו אותו, את לוקקו, התקשרו אליו לפני כמה ימים. והם חקיינים, אחד מהם חיכה את ג'וזי מוריניו, התקשר ללוקקו וניסה לשכנע אותו לבוא איתו לטורקיה לפנר בכצ'ה, אמר לו, נפולי לא מצליחים להביא אותך, אתה תקוע בצ'לסי, תבוא ו... קבע איתו פגישה באיסטנבול, אבל כשנגמרה השיחה הם גילו שזה סתם. יפה. יש לי הרגשה טובה על, על, כן? על זה שאני הולך ווא, לה, להצליח. 아, לא. לא, דווקא... לא, לא, אני בפתיחת עונה טובה, כן. אני, אני מזכיר את ורונה קצת בפתיחת נכון. עונה שלי. כן. אתה תראה. יופי. וכבר ראו את זה בגביע הטוטו שלך. נכון. יפה מאוד. יאללה, בוא ניכנס, נצלול פנימה. תקשיב, נתחיל עם המשחק שכאילו על הנייר היה אמור להיות הכי גדול. ואז נמשיך למשחק שבאמת היה הכי גדול, אבל בוא נתחיל עם זה. יובה ורומא, 0-0. תשמע, אני חושב שמצד אחד זה טיפה מוציא את האוויר, טיפה, טיפה מיובה, אבל מחמיא לדניאל אדרוסי ורומא, שכאילו עמדו טוב שם במשחק הזה. כן, קודם כל בוא נתחיל עם זה ששתי הקבוצות הגיעו למשחק הזה במצב שונה לגמרי. כן. יובה הגיע עם 6 נקודות, 6-0, עם הרבה מאוד... שלוש אפס מועד... על קומו, 3-0 על... שש, משחק ביתי. ורונה. עם, עם הרבה התלהבות ועם רכש ש... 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 שקרה בימים האחרונים. נכון. וזה מילא את האוהדים ואת התקשורת ואת המועדון ב... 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 בציפייה ובגאווה. מצד שני, רומא הגיעה אחרי הפסד ביתי לאמפולי. מביך לאמפולי, ביכולת האיומה, עם החלטות לא נכונות של דה רוסי לגבי ההרכב, כי הוא רצה להיות בסדר עם כולם, אז כן. הוא בעצם שיחק עם כל השחקנים, כן. שהוא לא ידע את מי הוא יוצא מההרכב, אז כל הכוכבים שלו שיחקו, וזה נראה רע מאוד. נכון. במהלך השבוע עוד היה לו... ריב מתוקשר עם קריסטנטה, ריב שעלה לטונים גבוהים ושחקנים שם התערבו ממש להפריד, ואפילו היה דיבור שאולי יספיקו לעשות החלפה בין קריסטנטה לפרטזי מינטר, שהוא וואו. ילך לפה והוא יבוא לפה, בסוף זה נגמר בשלום, והמנצחת הגדולה ב-0-0 הזה היא בסוף רומא, שעצרה את הפתיחת עונה הלא טובה, נראתה גם עוד פעם. הייתה יותר טובה מיובה? היא לא הייתה יותר טובה מיובה, אבל היא, היא באה למשחק הזה מוכנה. הוא עשה מהפכת הרכב. תשמע, להוציא את דיבאלה ופרדס במחזור השלישי כן. מהרכב, בעיקר את דיבאלה, ולפתוח עם ילד שקוראים לו פריזי. פיזילי. פיזילי. 19. אה, אה, בן 19. בן 19, במשחק ראשון שלו. פעם בטורינו רינו נגד יובל. כן. זה, זה ביצים זה גדולות. לגמרי. של דה רוסי, שאנחנו מכירים אותו לאורך ההיסטוריה שלו, הוא תמיד היה כזה. והמהפכה הזאתי התאימה לו למשחק הזה. הוא עשה הגנה טובה. Uh, הוא, הוא גם התראיין אחרי המשחק, הוא אמר, היינו בלחץ מאוד גדול בגלל הפתיחת עונה הלא טובה שלנו. Uh, יצאנו מהמשחק הזה מאוד מאוד מרוצים, אני אהבתי את העבודה שלנו. אני רוצה שלקבוצה שלי יהיה יותר ביטחון ממה שיש לה כרגע. מבחינה התקפית לא היינו מספיק טובים, אבל ההישג הגדול שלנו, עצרנו את יובה, אני לא זוכר חוץ מקפיצה אחת של אה, השוער שלנו, של סבילר, אני לא זוכר אותו בכלל מתאמץ, והוא צודק, נכון, נכון. יובה לא הגיע לא, לשום מצב. לא, גם ראינו את הבעיטות לשער, כמעט ולא הבעיטות לשער, אבל אני אגיד לך משהו שאני אהבתי לראות אצל דניאל דה רוסי ולא ידעתי את זה עליו, הוא הוכיח לי שהוא יודע טקטיקה, המאמן בא עם, עם טקטיקה יפה. לא ידעתי, לא לא ידעת הוא היה... לא ידעת את זה עליו, דה רוסי היה... היה בעצמו... הוא היה קשר ו... ו... ששחקן שהיה קשר כמוהו ומנהיג וגם עבר מאמנים גדולים, יודע. אתה, אתה סופג את זה, אתה כן. סופג, אתה סופג משהו, מ מ סתם אני אומר, משהו ממוריניו ומשהו מאנצ'לוטי, והיו לו, ולא לא הם, אבל היו לו מאמנים כן. אחרים גדולים לאורך ההיסטוריה, ואתה לוקח מכל אחד את מה שאתה צריך לקחת. הוא אמר, אני יודע מה אנחנו שווים, אני יודע שנהיה יותר טובים, והקבוצה הזאת בסוף... תהיה אה, במקום שהיא צריכה להיות, ומצד שני, תיאגו מוטה. לא מאוכזב, הוא אמר שהוא לא מאוכזב. קודם כל הוא אמר שהמשחק היה מאוד מאוזן, התוצאה כן. משקפת, הוא לא ניסה פה להגיד דברים אחרים. רומא באה מוכנה, טקטית, סגרה אותנו, מאוד הקשתה עלינו, דחפה אותנו אחורה. בחצי שני הכנסנו את השחקנים החדשים שלנו, שבגלל שלא היה להם קיץ רגיל, הם, הם לא התאמנו, הם לא שיחקו, כן. הם לא היו, אז... שלושתם, הוא מדבר על, על, על קופמיינרס, על קונססאו וגונזלס, נכון. ששותפו אתמול, שלושתם, מהספסל. זה עדיין לא השחקנים שהם יהיו בעוד חודש. אבל אני, אני, אני כן מרוצה, ואני חושב שאנחנו בדרך הנכונה, למרות שהמשחק הזה, מבחינה התקפית היינו קצת מאכזבים. עכשיו תראה, אני אגיד לך משהו, תיאגו מוטה קיבל הרבה מחמאות כמובן על העונה שעברה בבולוניה, אבל אני רוצה רגע לשים את זה במסגור נכון, תקשיב. בעונה שעברה הוא השיג 18 ניצחונות עם בולוניה, 14 תיקו ושישה הפסדים. זה אומר... שב-20 משחקים הוא לא ניצח. 14 משחקי תיקו ושישה הפסדים זה 20 משחקים שהוא לא ניצח. אם הוא יעשה 20 משחקים ביובה בלי לנצח, זה לא טוב. זאת אומרת, או מה לא, שנכון לסטנדרטים לא של יעשה, בולוניה, לא מתאים לסטנדרטים של יובה. הוא לא יעשה לא ב-U20 משחקים בלי לנצח. צריך לזכור שבשנה שעברה בזמן הזה, שאנחנו ישבנו פה, בולוניה אפילו... לא הייתה שם שהזכרנו אותו פה, כי לא ספרו אותה ולא חשבו שהיא כן. תהיה שום דבר, והיא הפכה להיות קבוצת ליגת אלופות, וההישג שלו שם מדהים, והתוצאות שם הם, הם הרבה מעבר למצופה. כן, אבל פה ביובי אין, וביוב, אין, אין זמן, אין זמן שיש לו בגולוניה, הוא צריך מהר. וביובי זה לא יהיה ככה, יהיה ככה. ראית את זה בשני המחזורים הראשונים, כשיובי נתקלה בשתי קבוצות שלא ברמה שלה, היא ניצחה אותן בקלות, אתמול היא קיבלה קבוצה. שנחשבת לטופ פייב באיטליה, זה לא היה אמור להיות... נו, לא, אז קח את זה כנורה אדומה. שמבחן לא, אבל, ראשון, אבל מצד והוא... שני, הקבוצה, הקבוצה היא חדשה. ו... יובי בעצמה קבוצה חדשה שמתחברת עכשיו תוך כדי, ה... תוך כדי הליגה שהתחילה עם הצטרפות של שחקנים... אה, אה, מסיבית של שחקנים חדשים. יובי הקבוצה שהתחזקה בצורה הכי רצינית מכל קבוצות הסריה. כן. ו... ואין לי ספק שיובי הולכת להתמודד עם אינטר. אני חושב שיובי הולכת להיות היריבה הכי חזקה של אינטר ל... כן, יובי התחזקה מאוד עם דוגלס לואיס וקופ מיינרס וגם ניקו גונזלס, אבל לגבי... וטורם, ודיגרגולו בשער, ששלושה מחזורים לא ספג שער, והוא נראה בינתיים שוער אדיר. תקשיב, אבל לגבי קונססאו, אני שיררתי אותו הרבה בליגה הפורטוגלית, הוא עשה שם קריקס, היה עובר שחקנים וזה. אני לא יודע אם באיטליה הוא יכול לעשות את זה. הוא לא יהיה שחקן, אני לא חושב שקונסיסאו בא להיות שחקן הרכ עם, עם רוטציה, עם ליגת אלופות, עם גביע איטלקי, עם, עם, גם, איתנקי, כן. עם הליגה. הוא ישחק, הוא ישחק, והוא... אתמול כבר הראה שהוא יודע לעשות הרבה בלאגן ולייצר יודע, מצבים, בסדר. אז הוא ידעו להשתמש בו. טוב, בצד השני, רק כדי שנסיים את זה, עם רומא, משהו על דובביק, לא יודע, בינתיים אני מרגיש נכון שהוא נתן הרבה גולים באוקראינה וספרד, הם, הם צריכים הוא לדעת להפעיל אותו. קודם כל, דה רוסי דיבר עליו והחמיא לו, הוא אמר על דובביק, נכון, הוא לא הגיע למצבים. <קודם> <קודם> <דבר קודם> <דבר קודם> <דבר דבר קודם> אבל הוא נתן לנו הרבה אוויר, וזה גם אמרתי לך בשידור של לפעמים חלוץ, שסוחט בזמן הנכון את העבירות מהבלמים. כן. אז זה נותן לקבוצה שלו אוויר, הוא שמר לנו יפה על הכדור. הוא הטריד מאוד, שני הבלמים היו עסוקים איתו כל הזמן, וכשהם היו עסוקים איתו, זה היה צריך לשחרר יותר את סלמאקרס ואת סולה, לעשות דברים יותר טובים, אז... הוא הגן תקשיב, עליו תקשיב, בקיצור. תקשיב, זה קצת מזכיר לי שאומרים, הילד שלך, תראה, בלימודים לא זה, אבל הוא שומר על רכוש בית הספר. עזוב אותך, הוא גול, תביא גולים. מה אתה שומר בסדר, לי על החלות, מפנה לי מקום? תביא גולים. מה אתה תביא רוצה? גולי. הוא, יש לו היום את דובביק. בעיניי הם עשו טעות, הם לא הזכרנו את זה, כי נדבר שחרו על העברות. שחררו את תמי אברהם? תמי אברהם היה צריך להישאר שם החלוץ הנוסף של כי הקבוצה. כי עכשיו רק שומרודוב שם, לא? עכשיו יש לו את שומרודוב, והוא שומר עליו, תשמע, מה אתה רוצה שהוא עכשיו יגיד, כן, נפלנו איתו, חלוץ גרוע, כבד, שמן, אני לא יודע למה הבאנו אותו, והוא בלי חלוץ. אז הוא אמר את הדברים הטובים, בצדק. אני אמרתי לך בפרק הראשון, זה לוקק במבט. ובוא נראה כמה גולים, הוא יסיים את העונה, ושם נשפוט אותו. בסדר גמור. בקיצור, יו רומא זה היה על הנייר המשחק שכולם חיכו וכולם רצו לראות, אבל בסוף, משחק שכאילו... פשוט כזה, אתה יודע, שאתה עובר עליו ככה, נאפולי, פארמה, נחמד, הפך למשחק המטורף, לא טוב של העונה, ברור, אנחנו מחזור שלישי, אבל של כמה עונות. אני לא זוכר משחק כזה באיטליה, עם כל כך הרבה אירועים, שאיזה כיף לי שלא ראיתי את המכחק הזה בכלל. פספסתי. תשמע, קודם כל, אתה יודע, יש לי קבוצה שאני מאוד אוהב באיטליה, ויש לי קבוצה שאני... השנייה שאני אוהב בייטה, כן. אלה שזה רומא, אגב, כי הבן שלי כן. הוא אוהד של רומא, אז, אז אני, אז אני גם, נפול. אני מחובר לרומא, אני אוהב את, את רומא. כן. ואני התאהבתי בפרמה, לא 아, בנפולי, 아, אני התאהבתי בפרמה. וואו. תקשיב, הקבוצה הזאת פשוט אדירה. היא, היא אחרי שני מחזורים של ארבע נקודות, עולה אה, חדשה. ניצ... חדשה, כולל ניצחון ל... על מילן במחזור כן. השני. כן. והיא נתנה הצגה, אני אומר לך, הם נתנו בנפולי הצגה. אתה <תודה> יודע במחצ... שהיא הפסידה. הם הובילו במחצית 1-0. הם היו צריכים להוביל 3-0. הם פשוט נתנו הצגה, נפולי לא ידעה מה קורה איתה. ואז הגיע רגע אחד במשחק, יש להם שוער סוזוקי. כן, סוזוקי. שהוא הוא תופעה, <laughs> הוא תופעה, הוא תופעה, הוא יפני. כן. הוא יפני עם שם של אוטו. כן. <laughs> הוא ענק, הוא גבוה. הוא כהה אור. הוא כהה אור, הוא יפני כהה אור, הוא כן. עם שיער בלונדיני, וכאילו כל מה שאתה, כאילו, פשוט תופעה. כנראה ו... אבא שלו זה, זה מרצדס בנץ כזה. לא יודע, והוא שוער מצוין, גבוה. אבל הוא עשה שטות איומה באיזה איתה. הוא יצא ליד. כמו קארטה קריצה. לא, כאן. הוא יצא מצוין, הוא הרחיק גם את הכדור, או. אבל בסוף ההרחקה הוא סתם הכניס את הרגל כן, לגוף של נרס. וקרטי. נשארו בעשרה שחקנים, ומכאן התחיל פשוט אחד המשחקים הגדולים באיטליה בשנים האחרונות וגם בעתיד. פשוט היה מדהים, נפולי, אה, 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 קונטה זרק את כל מה שיש לו למגרש. רגע, אבל נגיד שהם סיימו את החילופים, לא? הם סיימו את החילופים, פרמה. הוא עשה בדיוק את ה... הם סיימו את הפעימות, זה לא היה משנה, אה, גם אם הוא עשה ארבעה חילופים, נכון. הוא סיים את הפעימות הוא שלו. הוא לא יכול להכניס יותר. ואז לא היה לו אפשרות לעשות שום דבר, הוא, הוא הכניס את דל פרטו. שהוא מגן שנכנס מחליף, הוא בכלל וואו. דל פרטו בדקה עשירית, כן. החליף שם, אני לא זוכר מי נפצע, ולרי, ולרי נדמה okay. לי נפצע, הוא החליף את uh, ולרי, ולרי, שיחק, היה בסדר, ואז נכנס לשער, ובעשר דקות הראשונות הוא לקח, שלושה כדורי גובה. 아. לקח שלושה כדורים בגובה, יפה. אבל נפולי הפעילה, הוסיפו שם 14 או 15 דקות ל-90, <laughs> ונפולי הפעילה לחץ מטורף, נכנס ג'ובאני סימאון ונרס, ולוקקו. ולוקקו שנתן את הגול, ופשוט היה מטורף שם, ונפולי הציל, אתה יודע מה, אני, אני, אני הולך להגזים ולהגיד שזה אולי משחק שהציל לנפולי את העונה, כי אני לא יודע איך ה, מה היה קורה שם אם המשחק הזה מסתיים בהפסד או בתיקו. אתה לגמרי נראה לי צודק, גם יצא להם טוב עכשיו יש רוגע, כי עכשיו גם הולכים לאיזה שבוע של פגרת ליגת האומות, אז יש לקונטה זמן רגע לקחת אוויר. תשמע, לגבי לוקקו, הוא כל הזמן רצה את לוקקו, והנה, הוא מעלה אותו, והבן אדם נותן לו גול, והוא הוא, עכשיו קראתי שם מישהו שאומר, לוקקו שינה לנו את המשחק. כן, פתאום היה שחק... תראה, קודם כל, בוא נגיד שכל מי שהיה נכנס במקום רספדורי, היה, גם אם הייתי מכניס אותך, הייתי זה משנה היה את יותר המשרג, טוב אבל רספדורי. אבל יכול להיות שהיית משנה לטובת פרמה. רספדורי, באמת, יש לו בשנתיים, הוא חלוץ, יש לו בשנתיים לדעתי ארבעה שערים. חלוץ, והוא מוזמן לנבחרת איטליה, שאני לא מבין את זה. הוא יכול להיות חלוץ שני, אבל הוא לא חלוץ, הוא לא תשע. יש להם את הבעיית אוסימן. אוסימן הולך כן. לשבת ביציע עד, כן, עד ינואר. לא... הוא לא עבר בסוף לשום מקום. הם אמרו, אנחנו לא ניתן לו. הם עכשיו גם מענישים אותו, הוא יושב כן. ביציע, הוא לא הולך להתאמן, לקחו לו כן. את החולצה מספר תשע. האמת שלוקקו של היה אמור ללבוש את החולצה מספר תשע, אבל ראיתי שהוא מספר 11. כי זה קטן עליו התשע של אוסימן. <laughs> אז כנראה שעושים לו עכשיו, <laughs> אני לא יודע אם הוא י <laughs> אבל לוקקו זה תחליף תגיד, ראוי מאוד. תגיד, אבל אין לו יותר מדי חלוצים? מסתכל, יש לו את... לא, יש לו את לוקקו, עכשיו נו. שיהיה החלוץ הפותח, ואספדורי ירד נ... לספסל, וג'ובאני סימאוני, שלושה חלוצים, ככה 아. צריך להיות אבל בקבוצה. אבל נפולי, כאילו, היא אוהבת את הקטע הזה שיש לה איזה חלוץ תשע כזה, נגיד היה אז קוואני, גואין, או סימן. נפולי לאורך ההיסטוריה של החלוצים מיליק. פרחו אצלה. החלוצים פרחו בנפולי, מסיימים עונות עם, עם 30 שערים. אני לא יודע אם לוקקו יגיע למספר הזה, אבל הוא, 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 הוא תחליף ראוי. אתה יודע, בסוף, אתה אומר על אוסימן ועל נפולי, כאילו, מה, אי אפשר היה למצוא את הדרך, אתה יודע מה, ראיתם? רציתם פרידה. זה לא הלך. תישאר, כן, אבל הם רצו לגזור קופון, מה אתה רוצה? הוא אמר 130 מיליון יורו, יור, הוא רוצה. אבל למר. הנה, בסוף יצא לא זה ולא זה. לא, הוא הפסיד והוא <אז> הפסיד. עם כל הערב המטורף הזה, סיפור אחד נוסף של סוף המשחק. 아, מה נרס, היה? נרס, קודם כל נרס שני משחקים, כן. פעמיים מחליף, פעמיים מבשל. גם בשלוש אפס נגד בולוניה הוא נכנס בדקה שמונים ושש ובישל בדקה שמונים ושמונה. כן. ובמשחק הזה גם הוא נכנס מחליף, קודם כל הוא סחט את האדום של השוער. כן. העבירה הייתה עליו, כן. זה היה הצהוב השני. הוא נראה לי תוספת, השני, תוספת טובה לנפולין. והוא בישל את שער הניצחון להנגיסה, את ההגבהה שלו, ואז הוא מסיים את המשחק, מתקלח, מתקלח? עולה על איזה ון עם אשתו, כן. נוסעים למלון, הוא כרגע במלון, הוא עוד לא בבית, הוא ואשתו, ובדרך למלון... אופנוע נעצר, שובר את החלון, את הזכוכית, מוציאים אקדח, מוציאים את נרס מהאוטו, מאיימים עליו עם האקדח, וואו. אומרים לו לתת להם את השעון, הוא נותן להם את השעון, זה הקבלת זה פנים זה שהעיר נפולי. נפולי עושה. כן, הם עשו את זה לרבים וטובים, גם להמשיק <laughs> הם עשו את זה וגם לקוואני. <laughs> זה היה ככה. מה שכן, אבל אתה יודע שאם הוא מרים טלפון, מחזירים לו את זה. אני <laughs> <laughs> חושב שהוא הגיע למלון, עשו כמה טלפונים. והחזירו לו את זה. יחזירו לה, אני אומר לך. טוב, מפה לשם... אגב, זה סיפור שקרה לי בבני יהודה פעם. הופה. כן, שיחקתי בבני יהודה, וסיימתי אימון, היה לי... לא משנה איזה אוטו. היה לי, סיימתי את האימון, אני יוצא החוצה, החלון שבור, ואז הייתה תקופה, מדבר איתך על שנות התשעים. משפחת סולמי זה? היה לנו דיסקים. זה? מה? משפחת סולמי? מספחת סולמי היו בקבוצה, פילוסופי סולאמי כן. היו, לא, אבל מה קשור סולמי? Yeah. היה... Uh -oh. לא... Uh -oh. הוא לא עשה את זה. Uh -oh. לא, mm -hmm. גנבו, גנבו, היה אז רדיו טייפ, דיסקים, כן, זה, זה כן. היה, אז היינו ככה, זה לא כמו היום, שהכל על מסכים ובפלאפון ו... נגמר ה... לקחו, בקיצור לקחו, לקחו אותי למסעדה, אני לא רוצה להזכיר שמות, אבל לקחו אותי למסעדה ב... בשכונת התקווה, כשהבעלים של המסעדה... היה אחד האנשים החזקים בשכונה כולה. אוקיי. Okay. ואז אמרתי לו, תשמע, בשביל זה הבאתם אותי לבני יהודה, בשביל לשחק פה ושיגנבו לי מה... מהמכונית, הוא אמר, שב, תאכל, תירגע. <עוד, עוד לא הגיעה המנה הראשונה, הטייפ והגנב ביחד <עוד> הגיעו למסעדה <עוד> <עוד> עם התנצלות, לקחו את האוטו, תוך כדי זה שאכלתי לתקן את החלון, זה החלון, אתה יודע, <עוד> החשמלי. כשסיימתי <עוד> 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 את הארוחה, הטייפ היה באוטו, והחלון תוקן, והכל חזר למקומו בשלום. יפה, יפה. יפה, אבל זה אומר שאהבו אותך. כן. זה יפה, זה קבלת פנים. כן, היה עונה טובה. כן. אני מאמין לך. טוב, נמשיך. מישהו שיהיה לו פה פודקאסט עוד מעט אחרינו, עם רביבו. אה, יפה. טוב, זה לא יכול להיות... רע... היה ילד אז. אה, אתה חנכת אותו כזה? כן. היה ילד בן 17-18. כן. טוב, יופי. בואו נמשיך, בואו נמשיך ונהיה עם לאציו ומילן. יותר בדגש על מילן, למען האמת. שמע, אתה יודע שמילן ספגה שני שערים בכל אחד ממחזורי הפתיחה? היא, היא עשה 2-2 עם טורינו, 2-1 הפסידה לפרמה, ועכשיו עושה 2-2 עם לאציו. מה קורה? תראה, אני אתחיל עם בסוף. והסוף הוא הידיעה האחרונה שקראתי היום. מעמדו של פונסקה יישקל. Yeah. לאחר שני המשחקים עם ליברפול בליגת אלופות, וכמה ימים אחרי זה עם אינטר בליגה. זה הכול. אני חושב שזה משפט שאחרי שלושה מחזורים, אתה קורא אותו בתקשורת האיטלקית, זה אומר הכל על המחשבות של אנשי אינטר, של אנשי מילאן, שצריך להזכיר שלאורך כל הקיץ הזה הייתה לה התלבטות גדולה מי יהיה המאמן. כן. היו כמה שמות. בסופו של דבר ההחלטה נפלה על פונסקה, כרגע יש אכזבה מאוד מאוד גדולה. אני התרעתי שהוא לא, לא מספיק נכון. טוב. נכון, הייתה, יש אכזבה מאוד מאוד אה, גדולה. אני... אתה אוהב שאני נותן לך נתונים, בטח. נכון? בטח. זה פתיחת העונה oh. הגרועה ביותר של מילאן, בהיסטוריה של מילאן, מאז 1930-31 ו-38-39. שבהם הם עשו נקודה אחת בשלושה משחקים. וואו. יש להם עכשיו שתי נקודות בשלושה משחקים, וזה פשוט פתיחה עונה איומה. נוראית. פונסקה רצה לזעזע. הוא מהרכב עיף מהרכבת לאו וטאו ארננדס, שזה שני שחקנים שאתה יודע, שלא ממש נוגעים בהם. הם עשו לו קטע, אחר כך ראית את הסיפור הזה? היה משהו עם הפסקת מים, והם לא באו, אז שאלו אותם אחרי המשחק, הם לא היו צמאים. כן. אה, הם אמרו שהם לא היו צמאים? זה מה שהם אמרו, אמרו, מה שלא לבוא. אמרו, בדיוק עלינו מהספסל, ואנחנו לא צמאים. זה, אתה יודע. כן, זה, זה, לא זה, זה כבר מראה על איזשהו משבר בין הכוכבים למאמן, וצריך לזכור שהוא פורטוגזי, נכון? הוא פורטוגלי. כן, הוא מוזמביקי, גם, פורטוגלי, כן. גם לאו, כן, כמו, וזה כן. היה אמור להיות דווקא משהו נכון, שיחבר ביניהם. נת, לאהו נתן לו איזה גול שם, אה, אבל בסוף. אבל אכזבה מאוד גדולה. קלברי, המגן הימני, שחטו אותו בשני המשחקים האחרונים, אז אמרסון רויאל, נכון, הברזילאי ש, שהגיע בהפרעה בכורה, החליף אותו. ובמחצית, במחצית, כבר בתקשורת אמרו שהם מתגעגעים לקלבריה, מרוב <laughs> שאמרסון רויאל היה גרוע, גם אומרים על פבלוביץ', הבלם, למרות שהוא הפקיע, משחק ראשון כן. שלו והוא לא, הפקיע. לא, זה משחק שני שלו כבר. כן, אבל זה גול ראשון 아, שלו כן. בסריה. יחד עם, הוא שחק עם תומורי שם, שני הבלמים. כן, בלמים. אבל אומרים שהוא היה די מילוני, אבל הם חושבים שהוא יהיה בסופו של דבר בסדר. יש טענות שהקישור של מילן לא דומיננטי ולא שולט במשחק, ולא יודע. מילן בעיות, בעיות, <אז> יש <אז> לה דמורטה <אז> שפצוע, הרבה, אבל זה לא, לא משהו שמפריע לו. הרבה לא. בלאגן, אי אפשר להתעלם מזה שאני חושב שהם עשו עסקה גדולה ונכונה, הם ויתרו על סלמאקרס. כן. <אז> כי אם יש להם שחקני כנף טובים, זה לא, זה לא העמדות שחסרים להם שחקנים. והם הביאו את תמי אברהם, <אז> כי חסר <אז> להם חלוץ. יוביץ'... רגע, שנייה, רגע, מה זה חסר חלוץ? יוביץ' זה לא חלוץ? לא באמת. ואוקה פור, וצ'קוויזה, ומורטה? לא, צ'קוויזה ואוקה שחקני כנף, אה. אוקה הוא משתמש בו עכשיו חלוץ כי מורטה... כי הוא פתח כי איתו גם חלוץ. הוא... הוא פתח איתו חלוץ, אבל הפעם תמי אברהם ולאהו, דרך אגב, תמי אברהם ולאהו נכנסו, מה, ומדברים, הם היו מעורבים בשער שוויון, ואומרים שהשיתוף פעולה ביניהם יכול להיות משהו שישנה אוקיי. את מילן. אז תמי אברהם בעיניי זה, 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 זה החלטה נכונה של מילן להביא אותו. אני חושב... שהוא חלוץ מצוין לכדורגל האיטלקי, הוא אתלט, הוא, הוא שחקן. כן, ברור. טוב, בשבוע שעבר, גם זלטן וגם הבעלים של מילן, איך קוראים קרדינלי, באו לחדר הלבשה, לא לחדר הלבשה, למתחם האמונים של המילנלו, כדי לתמוך בפונסקה, להגיד אנחנו מאחוריך. עכשיו אתה מספר שהם נותנים לו מבחן באופן רשמי, שני המשחקים הבאים. אז בגלל זה, אני בדקתי מתי יוצא ראש השנה. I... 아, I... לא שלנו, כי הוא גם חוגג את שלנו. זה יוצא בשניים באוקטובר, והוא יכול לדעתי להגיד לאשתו האוקראינית, קטרינה אוסטרושקו, שאפשר לעשות את ראש השנה אצל ההורים שלה כמו שהיא רוצה, לא כי... בטוח שאפשר לעשות את זה אצל של ההורים I שלה. אני לא יודע אם הוא יאמן עד אז. לא בגלל שהוא לא יאמן עד אז, בגלל שזה ההורים שלה באוקראינה. אני לא יודע אם זה מקום I... טוב לעשות את הנופש <laughs> שלהם כרגע <laughs> באוקראינה. כן. טוב, אתה רוצה להגיד מילה אחת על uh, לציו? תשמע, לציו יודע. גם עברה מהפכה די גדולה. עם, uh, גם עם uh, מאמן חדש שאני לא יודע אם... Uh, מברוני. כן, אני לא יודע גם אם את הוא... את יכולותיו. לא uh, גם אם הוא ישרוד את לציו, זה מקום מאוד מאוד קשה בגלל ה... הבעלים שם, שהוא... Uh, כן, קראודיו לוטיטו. לוטיטו, שהוא מאוד מאוד בעייתי. לא תוצאות טובות. עוד פעם, 2-2 בבית עם מילאן זה לא... זה לא כ-4 אוקיי, מ-9, הם ניצחו בבית את ונציה. זה, זה כן. הניצחון והפסיד שלהם. והפסידו באודינה. לא, לא הפסידו, כי אם יש להם 4, אז הם לא הפסידו. אז הם, הם לא מסו הפסידו. הם עשו תיקו. אה. לא, הם עשו תיקו לא, נגד מילן. תיקו נגד מילן... וניצחו, וניצחו את, וניצחו את זה, וניצחו וניצח, זה ארבע נקודות, נכון. הפסידו באודינא, כן. אבל מה שכן ראיתי שהבולאי דיה הזה, שמסרדינתנא, הוא שחקן. זאת אומרת, דנו שהוא שחקן, כן. שהוא שחקן, וקסטז'אנוס לא, עם עוד גול. לציו בסוף תמצא את, ה, את, ה, את המקום שלה, שהוא תמיד נע בין שש לשמונה, אני, אני לא רואה אותה לא שם. היא גם עכשיו כבר uh, באזור הזה, מקום כן, שמיני כן, נדמה לי, אבל... כן, אבל אין, אין שם ציפיות. זאת אומרת, אלציו לא, לא תהיה קבוצת ליגת אלופות בשנה, בסוף שנה הזאת. ככה זה נראה. ואני לא חושב שמישהו חשב שזה מה שיהיה. טוב, לא חשבנו שזה מה שיהיה גם במפגש בין אינטר לאנטלנטה. זאת אומרת, אינטר יכולה לנצח את הטלנטה, זה בסדר. אבל ככה, לא. ארבע אפס, כמו שהתחלנו ככה לזרוק בהתחלה, הטלנטה אפס נראתה גרוע מאוד. היה, כן, אנחנו הופתענו מאוד. תראה, אתה זוכר את כתב ההגנה שלי? אמרת לי שהיה לי כתב הגנה כן, טוב שעמודים. לגספריני. אז בוא נגיד שכל ההגנה שלו איננה. כל ההגנה שלו איננה, והוא היה צריך לשחק עם, עם דרון בלם אחד, והוא עשה את רוג'רי בלם אחר. כן. Okay. סקלוויני פצוע, קולסינאץ' פצוע. איין, איין, א... איין פצוע. אי, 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 עזבו, פלומינו, אי, אי, בסדר, עזב עזבו, עזבו לא שם, פלומינו עזב אותם. עזבו, עזבו. הם לא, לא שהם חסרים, הם עזבו. כן, אבל מירנצ'וק, אטבור, קופמיינר, סלוקמן עדיין היה בסכסוך ולא בעניינים, זאת אומרת, ורכש שהגיע הסכמקה עם הפציעה שלו, וזניולו שהביאו אותו ובינתיים מאוכזבים ממנו. שמעת מה הוא אמר על זניולו? כן, שזניולו היה הימור, ואם הוא בודק את ההימור... כרגע אנחנו מפסידים בהימור, <laughs> כי לא, לא קיבלנו ממנו כלום. מצד שני, אטלנטה עשתה מהפכה גדולה, היא הביאה הרבה מאוד שחקנים, היא הביאה את גוטפריין מאברטון, את, גוטפרי, את זניולו, אה, לא מעט אה, סולימאנה, רטגי, ברשיאניני, סלאמרג'יט, בלנובה, קוואדרדו, וזה... אז פטריסיו, או שואל, אני חושב שהיא לוקחת זמן לחבר לאטלנטה עוד קצת זמן, אבל בסופו של דבר היא כן תהיה שם למעלה. אוקיי, ולגבי אינטר, שאומנם פתחה עם 2-2 בגנוע, אחר כך ניצחה 2-0 את לצ'ה, ועכשיו 4-0 על אטלנטה. אני... המכונה יצאה מהשטיפה, מה... הם <laughs> היו בשטיפה, <laughs> הם התחילו את העונה בשטיפת מכוניות. כן. ב-2-2 הראשון <laughs> שלהם, זה היה בגנוע. <laughs> וזהו. אם כן. זאגי לוחץ על הכפתור, והמכונה כן. טסה, אגב. טוראם כבר עם ארבעה גולים. אז זהו, שעכשיו אתה מחזיר אותי ל... ל... למנה האחרונה, ואני לקינוח. פשוט ברח לי שבמאבק עם וניה היה טוראם. כי טוראם euh, הפקיע צמד, כבר. והגול הראשון העצמי, מב... הוא ניסט את רוחב נכון. ללאוטארו, זה פגע שם... שמה... נכון. באחד משחקני ההגנה. כן, אתה יודע שאני לא זוכר דברים ש... כאלה, כן, אני זוכר את הגול, אבל לא יודע להגיד לך מי נגע. וזה בג'ים וזה... סיטי. נכון, שיטי. נכון. זה פגע בג'ים סיטי, נכון. ובעצם כמעט היה שלושה ער שלו. כן. במשחק מצוין שלו, אז uh, טורם בינתיים פורח, לאוטרו רק מתחיל להיכנס לא לעניינים. לאוטרו, נזכיר שזו פעם ראשונה שהוא שיחק העונה, לאוטרו, כי הוא היה כן, פצוע, נתון לא, לנוח. לא מסע רכש <laughs> uh, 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 מפוצץ של, uh, של אינטר. הם הביאו מעט שחקנים, אבל הם הביאו את ז'לינסקי שיתרום להם את טא� uh, שבעיניי יתרום להם את מרטינז, השוער הספרדי שבא מגנואה, ו... והם הביאו עכשיו בלם מאוד מאוד מעניין. ארמוסו. את... לא, לא. הרמוסו 아, בא ל... אה, הלך לרומא, נכון. הרמוסו בא ל... ל... לרומא את פלסיוס. זה בלם שבא מאינדפדיאנטיה צעיר, אבל אוקיי. אומרים שזה בלם עתיד, שבארגנטינה מאוד מאוד מחזיקים ממנו. אז יפה. זהו, אינטר, אינטר תדרוס, אינטר תמשיך להיות תדרוס. אותה קבוצה. אני, אני יצא לי לראות אה, שיחות אה, בפייסבוק של אוהדי אינטר, והם ככה כרגע מדברים בינם לבין עצמם, אומרים שהשנה נראה להם שיובה, אה, לא, שנה שעברה יובה נתנה פייט עד ינואר, הם אומרים, הפעם יובה תיתן לנו פייט עד הסוף. אתה הולך עם זה, או שאינטר גדולה עליה? לא, אני אמרתי בתחילת הפרק הזה, אמרתי שאני חושב שאם יש קבוצה... היית צעה, לא שמעתי. <laughs> אם יש קבוצה שיכולה השנה להיאבק באינטר עד הסוף, זה בעיניי אה, יווה. תראה, אה, העונה רק התחילה, ויכולות להיות עוד הפתעות, ויכולים לקרות כן, דבר. דברים, ומצד אחד כשאתה מסתכל על אינטר, אני חושב שזה שהוא לא ריאנן את הסגל בצורה קצת יותר עמוקה, זה באיזשהו מקום כן יכול לבוא אה, לרעתם. אני לא יודע כמה אפשר לסחוט. ראינו את ההרכב של אינטר בתחילת המשחק, וחשבת דבר. שאתה יושב ב-23-24, כן. במשחק ליגה מהעונה שעברה, אותם 11. כן, אבל אז נהננו ועכשיו נהננו. שום שינוי, נכון, אבל השאלה לאורך זמן, הרעב, וה... תהיה פה ליגת אלופות, אתה יודע, כן, כל כן. מיני דברים שאני לא יודע. נכון. אבל... טוב. אינזאגי ומורטה... אינזאגי ומורטה? איך קוראים לו? מרוטה. מרוטה. אינזאגי ומרוטה, נראה לי קצת יודעים יותר טוב מאיתנו מה טוב לקבוצה שלהם. טוב, עכשיו שתי קבוצות ככה טיפה מהשוליים, כל אחת והסיפור שלה. נתחיל עם טורינו. אני שואל אותך, האם טורינו עושה לנו בולוניה בעונה הזאת? אי אפשר לעשות בולוניה. לא, אי אפשר לעשות בולוניה כשיש לך בעיטה... תראה, עוד פעם, אינטר, יו ומילן בסוף... תסתדר, עם המאמן הזה, לא, בלי המאמן לא הזה. עליפות, טופ לא אליפות, אבל טוב אתה... חמש. לא, אז אני באתי לספור לך מי החמש, שזה מקום לטורינו. לא, לא. יש לך את אינטר, יש לך את יובה, יש לך את אטלנטה, יש לך את מילאן, יש לך את נפול, יש לך את רומא. לא יודע אם טורינו, אם היא תהיה שם, זה יהיה סנסציה בעיניי, אבל... אבל מצא חן בעיניך הפאולו ונולי הזה של המאמן. כן, כן, קוד קודם כל פאולו ושתיים, ונולי, אה... פאולו אה, ונולי הוא, הוא איש צוות של אה, קונטה. آه. הוא היה איתו בצ'לסי, הוא היה איתו באינטר באליפות הקודמת, הוא היה איתו בנבחרת איטליה, כשקונטה ימני נבחרת איטליה, הוא גם היה בצוות, זאת אומרת, קודם כל אתה רואה את השלושה בעלמים okay. ואת הסגנון משחק שמאוד מזכיר את קונטה. ואני בדעה שכשמישהו אה, נמצא עם מאמן כמו קונטה כל כך הרבה שנים, משהו נכנס, והוא יד ימינו, בסוף הוא, יש לו גם מה okay. למכור אחר כך, ‫-כן. Okay. יש לו לוק איטלקי אמיתי. נכון. והקבוצה שלהם נראית uh, מצוין, תשמע, הם הגיעו את... תזכיר, עשתה 2-2 בסנסירו נגד מילאן, אחרי שהובילה 2-0, ניצחה 2-1 את אטלנטה, ועכשיו 1-0 לסל... בוונציה. תראה איזה שלושה, כאילו שני משחקים נגד קבוצות גדולות, ומשחק לא קל בוונציה. נכון. וזפטה, uh, וצ'ה אדמס. כן, כן. קישור מצוין שיש להם שם את uh, ריצ'י ו... באמת קבוצה מפתיעה וטובה. והשוער שבחרת אותו כמצטיין, לא רק של המחזור הזה, אני חושב שהוא כבר שלושה משחקים יפים מאוד. בואו נלך לקבוצה אחת. השוער הכי טוב עד עכשיו בשלושת המשחקים הראשונים באיטליה זה דיגרגוריו, גם עם רשת נקייה. נכון. אה, מלינקוביצה אביץ' ספג שערים, אבל עדיין היו לו שני משחקים מצוינים. טוב, עכשיו צד שני של המתרס, מה שנקרא, פיורנטינה. תקשיב, חמישה משחקים רשמיים, כולם בתיקו, אחת אחת נגד פארמה, אפס אפס נגד ונציה, שתי עולות חדשות, שתיים שתיים עכשיו בבית מול מונזה, כל זה בליגה. תוסיף את מוקדמות הקונפרנס ליג, שלוש שלוש מול פושקה האורגרית, ואחר כך אחת אחת. ועלייה בפנדלים. זאת אומרת, הוא לא ניצח עדיין פלדינו. קודם כל, בוא נגיד גם כן, נתחיל עם כתב ההגנה. כן. כתב ההגנה, שגם פיורנטינה עברה שינוי מאוד מאוד גדול. כן, הלך ניקו גונסלס, אמרה באט, בונה ונטורה. אוקיי. אתה רוצה שאני אמצא את הרשימה המדויקת? נו. עזבו לנו ככה. בונה ונטורה. שהזכרת אותו, דנקן, ארתור, אמרת אמרבת, כן. ניקו גונזלס, מילינקוביץ' שוויץ', אה, חצי קבוצה בלוטי, לא, בלוטי זה לא טוב. כזה משפיע, אבל משפיע מקסים לתורה. לופז, קסטרובילי, באמת, כן, מהפכה כן. מאוד מאוד גדולה, בסדר, כול... גם באו, גם באו כולל, כולל מאמן, כולל מאמן אין. שהיה שם שלוש שנים. איטליאנו היה שלוש שנים, נכון. וזה פתאום, כל המועדון אה, השתנה, מאמן חדש, כן. דרך חדשה, שחקנים חדשים, ואתה רואה שהם אה, לאט לאט אה, מנסים להתחבר. אבל באו אדלי ובובה עכשיו הביאו את בובה. הביאו את, כן, הם הביאו עכשיו שחקנים, כל פני הגיע. אה, יש להם איזה ריצ'רדסון אחד, הביאו את גודמונסון, שעשה אה, עונה גדולה אסלנדי בגנוע. נכון. אני חושב זה... שהם התחברו, תראה פלדינו אמר... שה-20 דקות הראשונות נגד מונזה היו הכי טובות שלהם, oh. העונה, והם פשוט היו חסרי מזל, כי בהתקפה הראשונה שמונזה עשתה, הם, הם ספגו שער, וזה קצת mm -hmm. עוד פעם הוציא להם את הביטחון. אבל הוא ראה שהקבוצה מתחילה להתחבר, הוא מאוד מאוד מרוצה ממוי זקן, הוא חושב שהוא אה, עושה עבודה גול. מדהימה, הוא אמר שזה לא רק הגול, זה מנהיגות, ושהוא סוחב אחריו את הקבוצה. יאללה, הגיע הזמן שמוי זקן אה, יעשה הוא משהו. כן, הוא מבסוט ממנו, ושוב, הוא אמר, אני חושב שאני אני מרגיש שאנחנו נטפס לאט לאט למקום שאנחנו יכול להיות, הוא עשה עונה טובה במונזה, בגלל זה הוא גם קיבל את החוזה הזה בפיורנטינה, רפאל לפלדינו, עוד, <עוד, <עוד, <עוד> מילה אחת לגביהם זה דוד דחיאה, שהביא אותו. בינתיים טראצ'אנו, הוא זה שמשחק בליגה, אבל דוד דחיא שיחק את שני המשחקים בקונפרנס ליג. והוא אמר, פלדינו שאין לו בינתיים היררכיה, הוא אומר, אני... אני רוצה ללמוד, הוא אמר שהוא רוצה ללמוד את דחיא. הוא אמר, תראו, דחיא, אנחנו לא נדבר על הקריירה שלו, כי הוא אחד השוערים הטובים בשנים האחרונות, אבל הוא לא שיחק שנה כדורגל. נכון. ואני צריך לחכות ולראות שהוא מוכן, ואני עדיין לא בטוח שהוא מוכן. טוב, הגענו רגע לעניין של החדשות, יש לי כמה חדשות שאספתי לך. Uh, סנדרוט אונלי חזר לפעילות אחרי עשרה חודשים, הרחקה כן, בעקבות פרשת ההימורים. רק קסל. נזכיר שהוא הורחק ב-26 באוקטובר 2023, וראיתי שם קבלת פנים יפייפייה, הוא קיבל שם כן. מהאוהדים של ניוקאסל. אגב, הוא כבר שותף ב-28 באוגוסט בגביע, אבל זה פעם ראשונה שהוא שיחק כן, בבית, בליגה... בסנג'סטוס פארק. כן, yes. עוד דבר אחד שרציתי לספר לך, מסימו אלגרי, שפוטר אחרי הזכייה של יובה. מאימון הקבוצה, בסוף העונה אחרי שעברה. הזכייה, אחרי השחייה, אחרי השחייה בגביע. אחרי השחייה בגביע. כן, לא בסדר. כן. ובנפיקה, התחילה איתו מסע ומתן, התחילה לדבר איתו, כי היא פתחה את זה בצורה רעה, את העונה הזאת עם רוג'ר שמיט, רק שבע משתים עשרה. ואצלם זה... אני חושב שאם הוא יחכה עוד קצת, יכול להיות שבנפיקה תיקח את פונסקה, <laughs> והוא יגיע למילן. שיחכה, קצת סבלנות. אלא אם כן גם... בא לו לחיות קצת בפורטוגל. ליסבון זה לא רע, תדע לך. בכלל לא רע. לא רע. רע. Uh, ונסיים את החדשות... אגב, הוא זכה באליפות עם אילן אלגרי uh, בזמנו. נכון, נכון. בעצם יש לו, בסרי שש אליפויות, חמש עם יובי ואחת עם מילן. Uh, נסיים עם uh, מילה, ככה, סיכום על חלון העברות שנסגר. אני ראיתי שאתה סגרת אותו, כמו שסוגרים את החלון ברזל הזה של הממ"ד. אתה סגרת, אתה נעלת את זה. טרקתי אותו. טרקת <laughs> אותו. Okay. תרקתי אותו תן בזעם. תן לי, תן לי אבל את הניצוצות של אותו זה, בזעם. לא, לא, לא נעבור על הכל. יובה, יובה היא, היא מלכת חלון העברות, לגמרי. יובה במהפכה, לגמרי. אג'יץ', בחור צעיר ממונטנגו, דגלס לואיז, טוראם, אה, אה, קבל. קופ מיינרס. קופמיינרס, גרגוריו, קלולו, ניקו גונזלס, קונססאו, קופ מיינרס, מסע רכש קטלני מסע ומוצלח, כי חלק מהשחקנים הצליחו להביא במחירים טובים, לחלק שילמו הרבה מאוד כסף, כן. יובי השקיע הרבה מאוד כסף, גם שחררה הרבה מאוד שחקנים, אה, לא נתחיל להיכנס, לא. רק ניתן את הכבוד לשחקן אחד שמגיע לו, וזה שצ'זני, שיובי אה, אה, הודיע לו שהיא לא תמשיך איתו. הוא בהתחלה קצת חיפש לאן הוא הולך, מה הוא עושה, ואז הוא החליט, זהו, סטופ, כדורגל. זה הכול. אמר, אני בריא, אני כשיר, אם הייתי רוצה להמשיך לשחק אני ממש יכול, אבל אני חושב שאחרי כל כך הרבה שנים הגיע הזמן להקדיש קצת זמן למשפחה שלי, ואני בוחר במשפחה ולא בהמשך הקריירה, טוב. וזה יפה, ושוב, גם העזיבה של קיאזה, שהפתיעה הרבה מאוד אנשים. וחתימה במועדון ענק, כן. הלך לליברפורג. אז עוד דברים מעניינים זה המעבר של תמי אברהם ל... לרומא, שמנחיתה גם את ארמוסו, אמרנו את זה מילה אחת. כן, אנחנו מדברים על, על דברים מ... של הרגע האחרון, הארמוסו הזה שהיה מאוד מבוקש, הוא בלם מאתלטיקו מדריד. כן, הוא כמעט היה בגלת אחריי, בסוף הוא פה. חצי אירופה רצתה אותו. קומו הצליחה להביא עוד שם גדול, את סרג'י רוברטו. כן, כבר הצליח לשחק. שזה מקטומני שחתם בנפולי. כן. זהו, מה עוד אנחנו נזכרים? אני אספר לך משהו עכשיו. עשו בגזטה את האיטלקים ששילמו עליהם הכי הרבה כסף העונה בחלון העברות. האיטלקים. לא, לא, לא רק בתוך איטליה. מי אתה חושב האיטלקי ששילמו עליו הכי הרבה כסף? אני אגיד לך. ריקרדו קלפיורי. ריקרדו מב... קלפיורי. יופי. מבולוניה עבר לארסנל 50 מיליון אירו. הוא האיטלקי היקר ביותר של הקיץ הזה. האיטלקי. אחריו, בונג'ורנו. שעבר מטורינו לנפולי, 35 מיליון אירו, ומקום שלישי, רטגי, 28 מיליון אירו, שעבר מגנוע לאטלנטה. יפה. זהו. יש לי גם את הכי זול, אם, אתה, אם יש לך כסף, אתה בנוף הגליל, למשל, יכולת... מי? את... מי יש לך בשבילי? יש לי את לורנצו לוקה. החלוץ. 8 מיליון. <laughs> לא? אני תקוע כרגע, אני, <laughs> אני תקוע עם 6 מיליון, יש לך משהו ב, <laughs> ב, ב יש חליפות, מיליון? יש לך לפרוט לי, יש לך לי זה. אתה יודע איפה אתה יכול להשיג קצת כסף? אם תצליח בחידה, אנחנו מחכים פרסים כספיים. יש גם. לי חדשות בשבילך. נו. No. אין לי ספק no. שאני עונה תשובה נכונה על החידה. כן? כן. אין לי ספק בכלל. תקשיב, ברגע, אני אומר לך, אבל בשנייה שאני אמצא את הדף של החידה, אתה, אתה תוכל לעשות את זה. או, oh, מצאתי. קדימה. יאללה, החידה שלנו על... לי, לי לראה... היום גם נותן לך סיבות למה זה לא נכון. אה, כאילו, אתה פוסל ואומר למה לא, למה לא, למה לא, לא. לא. מה שאני ש... לא בדרך כלל עושה, אבל נכון. היום אני נותן לך את, לך את, את זה. מרגיש טוב, יפה. רומולו לא, לוקקו, זאת החידה שלנו. האם אשתו הדולפין... מה אדולפין... אנחנו לא יודעים עליו. כן, זאת אומרת, דבר אחד נכון פה. אחד, האם אשתו הדולפין נמוכה ממנו בחצי מטר, פחות או יותר, הוא מטר תשעים ואחד, היא מטר חמישים וארבעה, וכשהם הגיעו לנשף סיום מעונה של אינטר אחרי אליפות, לא נתנו לה להיכנס, <אח> חשבו שהיא הבת שלו, היא הלכה לרכב, הביאה תעודת זהות, כתוב שם, הכל טוב. או שאולי הוא חולה על מספרים, לילדה הראשונה שלו הוא קרא בלונדון, כשהוא חי באיזה שמה, קרא לה 7, וכשהוא גר במילאן הוא קרא לילד שלו אוטו, שזה 8, באיטלקית. הדבר השלישי שיכול להיות שהוא סיפר בריאיון שהוא גדל במשפחה ענייה, לא היה כסף בכלל, והוא עשה תורות עם אבא שלו על הנעליים, אבא הולך לעבודה, לוקח את הנעליים, חוזר, נותן לו נעליים, הוא הולך לשחק כדורגל, בנערים א', ילדים א', גיל 13. בסדר? או שבתוכנית הרדיו של פאולו אמונטיארי, מתחו את לוקקו בשיחת טלפון, ממש עכשיו בימים האחרונים של חלון העברות, הם חקיינים, אחד מהם עשה כאילו שהוא מוריניו, שהוא שכנע עכשיו. אותו לבוא לאיסטנבול, אפילו קבע איתו פגישה, בסוף גילו לו, עזוב, זה סתם. מה אתה אומר? קודם כל אני אגיד לך למה זה לא אחד. אוקיי. Okay. ויכול להיות שאשתו קטנה ממנו במטר. זאת אומרת, זה לא זה במטר, אופצי... בחצי מטר. בחצי מטר? בחצי מטר, כן. יכול להיות. אוקיי. Okay. אבל אם לא היו נותנים לה להיכנס, <laughs> לאן הוא היה צריך להיכנס שם? למסיבת סיום שם. למסיבת זה... סיום. זה שעמד בפתח ואמר שהיא לא יכולה להיכנס, הוא היה נכנס איתו על הכתף, <laughs> הוא היה מרים אותו, <laughs> לוקק <laughs> הוא היה מרים אותו, ונכנס איתו <laughs> על הכתף. הוא היה חוזר לאוטו <laughs> לא להביא תעודת זהות, חוזר לאוטו להביא עלה. לא, הוא <laughs> לא צריך עלה, למה הוא צריך? הוא היה מניף אותו על הכתף, ונכנס איתו תלוי. עם שנייה, כל אחת על כ... כן, כן. אוקיי, אז תראה, תראה מה אני עושה עכשיו, אני עושה איקס על אחד. איקס שתיים כרגע נמצא בעלל לגמר. שתיים זה המספרים. המספרים, סבן ואוטו. סבן ואוטו. עלה לגמר, אני מתלבט עוד okay. עליו. שלוש עם אבא שלו... מחליף הנעליים, אתה לא, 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 לא רוצה, לא, אני מוחק את שלוש. לא נראה לי שהייתה להם בעיית נעליים. Okay. גם לא נראה לי שהוא ואבא שלו באותה מידה. לוקקו בגיל... בגיל שמונה כבר היה מידה ארבעים ושבע. <laughs> אז זה <laughs> לא... <laughs> <laughs> לא נראה לא. לי שזה יכול ללכת. ארבע, לא. ארבע, oh. אני אני, עם אני, אני, הרדיו אני, נוטה, אני נוטה, מתאים לו ללוקקו, שיעבדו עליו ברדיו ויעשו okay. לו את זה, זה מאוד מאוד מתאים לו, אז זה או ארבע או שתיים. עכשיו פה, אני צריך ללכת על ההימור, okay. ו... שדבר... אני הולך על ארבע. כן? אני הולך לא, מה אותי, איפה אתה רוצה לטעות, בשתיים או בארבע? בארבע. אתה רוצה לטעות בארבע? בארבע. טעית. יפה. זה לא, זה לא זה, זה לא ,זה, זה גם לא שתיים אהבה, זה גם לא שתיים. וואי. לא, זה גם לא שתיים. אל תגיד לי שזה אחד, אחרי כל הנאום שעשיתי. לא, אני הסיפור. לא אגיד לך שזה אחד. זה שלוש. אני אגיד לך שזה שלוש. הוא סיפר בריאיון שלא היה להם כסף, והוא אמר שאימא שלו הייתה כל כך ענייה, והאבא, שנגיד ארוחת ערב, נותנים, היה צריך לשתות חלב, היא הייתה מוסיפה מים לחלב כדי שכאילו יהיה יותר חלב, כמו שאתה מוסיף מים לסוף של השמפו, שיהיה יותר שמפו. אתה לא עושה את זה לא. תמיד עושים. ובקיצור, כדי שיחזיק החלב עוד קצת זמן, והוא אמר שלפעמים שלושה שבועות בבית לא היה חשמל, והוא היה הולך עם הנעליים של אבא שלו לאימון. עכשיו אני רוצה לראות לך את לוקקו, איך הוא היה נראה בגיל 13, באנדרלכט, בילדים א' של אנדרלכט. אולי אנחנו נוכל לראות את לוקקו שלנו פה. תנחש מי זה לוקקו פה בתמונה. <laughs> תקשיב, אני רוצה להזמין לך. הוא נראה לך כמו מישהו שלא היה להם כסף בבית לאכול. מה הוא אכל? הוא אכל את השכנים? רגע, אני רוצה שמי שרואה אותנו שיבין, הם באותו שנתון. הילד הזה והילד הזה. הוא ילדים א' והוא ילדים א'. כן, אני מבין, בגלל זה אני אומר. איפה... איפה לא היה לו כסף, כאילו, מה, לאוכל וחלב? אם זה ככה, אז אני חושב שמומלץ להוסיף מים לחלב של הילדים, אולי יצא להם כזה ילד. איזה ילד, יפה. אז זאת התשובה שלנו. היית מספר לי את זה שהילדים שלי היו קטנים, הייתי נותן להם את זה, היה יוצא לי לוקקו. הרבה להם מים בחלב. למרות שהבן שלי יותר גבוה מלוקקו. יותר גבוה, יותר יפה. הרבה יותר יפה. ואני יכול להעיד. קצת יותר רזה מלוקקו. להעיד. טוב, יופי, זהו. עד כאן עם הפסד צורב שלך. בח... בח... בחידה. יצאתי בסוף, כאילו, חשבתי שאני אהיה ורונה. כן. כאילו, אני אהיה עם שש מתשע. כן, יצאת גנואה. יצאתי בולוניה. בולוניה. לא, גנוע. לא, לא גנוע, גנוע יותר גנוע, גנוע. כן. כן. היה לך ניצחון אחד, שני הפסדים? כן. בסדר. לא נורא, רק התחלנו. לגנוע יש תיקו אחד, זה לא נכון. אבל 아, לא משנה, יצאתי משהו עם שלוש נקודות. בסדר גמור. טוב, אז זהו, אתה יצאת מכאן, אנחנו יוצאים אליכם, סיימנו את הפרק הזה. אנחנו, שבוע הבא יש ליגת האומות. אין ליגה. אנחנו נשוב, נשוב אליכם. בינתיים אתם מוזמנים לראות אותנו גם בטלוויזיה, גם ב ביוטיוב ובכל מיני מקומות, ולהאזין לנו בספוטיפיי ובאיפה ובא... שאתם רוצים. יאללה, להתראות מוטי. ביי לכם.